עכשיו שלום לגל הירש עם הופעות, ההופעות המומלצות של השבוע. שלום נטלי. הקדמת קצת. התגעגעתי, אז באתי. יפה, ניקוחות של סוף שבוע, פעמיים כי טוב שאתה פה. תודה רבה. טוב, אנחנו מתחילים עם פרויקט מקסים של קולנוע נייד בקריית שמונה. נכון מאוד, תשמעי, האוויר טוב בחוץ, אמנם חם ביום, בערב מקסים ונעים. סרט בשמונה, זה בעצם פרויקט שמביא סרטים מתחת כיפת השמיים לתושבי קריית שמונה והאזור. וזה קורה מחר, יום רביעי, בשעה 8 בערב. אנחנו ככה יכולים להמליץ לצופים שלנו ללכת ולצפות בסרט אחותי היפה, בכיכובו של משה איבגי, שראינו אותו כרגע על המסך, איתי תורג'מן ועוד. סרט מקסים, הקרנת בכורה, תחת כיפת השמיים, ללא תשלום כמובן, זה פתוח לקהל הרחב. ובעיקר חשוב כדי להצביע ברגליים, להגיד אנחנו רוצים קולנוע, אחרי שדיברנו אין קולנוע ואין קולנוע, הנה יש חבר שלנו באלרום, ועכשיו בקריית שמונה, יפה, שיהיה להם בהצלחה. ממשיכים עם אביב גפן. ממשיכים עם אביב גפן, אדרבה, The Voice. אביב גפן מהעונה הזאת של The Voice, שוב אפשר להגיד, עשה קאמבק, פרץ חזרה, והוא מגיע לכרמיאל להופיע יחד עם הטעויות. הטעויות כמובן בשגיאות כתיב. כן. שזאת הלהקה הקטנה שמלווה אותו. אביב בעצם מרכיב פסיפס של שירים שלו מהעבר, ושירים חדשים שהוא הוציא. אגב, האלבום החדש שהוא הוציא נקרא פסיפס. מופע נחמד, אביב גפן יוצר באמת מעניין, מעניין לראות מה הוא עבר עם השנים האחרונות, התבגר קצת. כן, ויש לו הרבה מעבר לדה וויס, לפחות בדור שלי ככה, זוכרים לו חסד נעורים. כן, בהחלט, אני מסכים איתך. יפה, אז זה קורה בשישי בעשר, בהיכל התרבות, בכרמיאל כמובן. נכון. וממשיכים עם צמד... צמד חמד, כן, שלמה גרוניך ומתי כספי, הם מופיעים ביחד ברדיו בר בקיבוץ בית קשת ביום שישי הקרוב. תשמעי, הם בשנת 1970 הכירו, נפגשו, היה שם קליק, הם אפילו חלקו דירה ביחד. לאחר מכן באמת הם יצרו את האלבום מאחורי הצלילים, שזה אלבום קלאסי שאיתו הם בעצם מופיעים עד היום, עם הרבה שירים שכולנו אוהבים לאהוב. כן, אני חושבת שעכשיו גילית לי את הסוד, כי אני תמיד הרגשתי אצל מתי כספי ושלמה גרוניך שהם פשוט נהנים יחד. ממש ככה, נכון? יש שם קליק. נהנים על הבמה וזה עובר ככה. הנה, למי שיושב גילית את הסוד. בקהל. יפה, אז שישי 10:30 ברדיו בר בבית קשת. ולמי שרוצה יום אחד אולי לעלות על הבמה, אנחנו קדימה, פותחים לו עכשיו נכון, את ההצעה. נכון, יש צ'אנס לאנשי הגליל, הצופים שלנו, יש אודישנים לדה וויס ברדיו בר, ממש ליד רדיו כל רגע בקיבוץ בית קשת, זה קורה ביום חמישי הקרוב, ממש בין 12 בצהריים ל-8 בערב, מי שרוצה להגיע, לנסות את כוחו, יש באמת את מספר התא הקולי שרשום כרגע על המסך, תירשמו חבר'ה. יש לכם סיכוי. אז אביב גפן תופר אצלנו סוף שבוע. יש מצב. מחמישי לשישי. יפה מאוד, שיהיה בהצלחה לכל הנבחנים. תודה רבה לך, גל, על הדברים האלה.